ולפני שנעבור למאזין שעל הקו, קדימון לתוכנית החיים על פי שפטל, שתעלה עם תוכנית חדשה היום בשעה 4 אחרי הצהריים באינטרנט, וגם הפעם אנחנו נמשיך עם מנחם בגין, ככל הנראה נסיים הפעם את הסדרת תוכניות, וכמו בתוכנית הקודמת נעסוק במנחם בגין כראש הממשלה. ואנחנו עם המאזין שעל הקו. הלו? שלום לך. שלום וברכה. שפטל, תשמע, אני רואה שלעת פלוטך, מה שנקרא, הפכת לאייטם תקשורתי, כל אתמול, עכשיו, בערב. למה אתה מעליב אותי? אני חושב קודם כל, למה אתה מעליב את השפה העברית ואומר אייטם תקשורתי, ולא נושא תקשורתי, או אני יודע, יש 20 מילים בשפה העברית שיכולים לומר אותם במקום המילה הלועזית הדוחה והמכוערת אייטם. זה קודם כל. שנית, אתה מעליב אותי, אחרי שגמרת להעליב את השפה העברית, אתה מעליב אותי, שאתה אומר, לאחרונה הפכת. צר לי לאכזב אותך, אבל זה ממש לא לאחרונה. בסדר, עכשיו ככה, נעבור לעניין. קודם כל, התופעה שקרתה אתמול בחדרי המיון בכל הארץ, שלא דוברה מספיק על ידי בתי חולים, שפשוט מלאו אנשים שהגיעו עם בחילות וכאבי ראש כתוצאה מצפייה בתוכנית. קודם כל, חרף הבחילות הללו, אתה הסתכלת כמו כתב לב קטן על התוכנית מתחילתה ועד סופה. ושנית, נדמה לי שאני מתחיל לזהות אותך. אתה אותה חלאת אדם מזוהמת, שקרא לי גבלס ונאצי בשידור. לך לכל הרוחות, לך אשפה מזוהמת שכמוך, לך לכל הרוחות, ואנחנו מורידים אותך משידור. לאשפה כמוך שקוראת לי בשידור חי גבלס ונאצי וכדומה כאלה, לא ניתן יותר פתחון פה בתוכנית שלי. אשפה בזויה, טמאה ונאלכת שכמוך.